לכולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. היום אני רוצה לדבר על בעיה מאוד קשה ומאוד כואבת שקורית לכולם, אוקיי? כל מי שלומד עברית, כולם, שבאים לישראל, או אולי אתם גרים בישראל, אולי אתם מבקרים בישראל, ואתם סוף סוף רוצים לדבר בעברית עם ישראלים, ולפעמים זה לא כל כך קל, ואתם כזה, אוקיי, היום אני מדברת עברית ואתם יוצאים ומדברים עם ישראלים, אתם אומרים, איפה האוטובוס, איפה השירותים, איך אני הולכת, לא משנה מה אתם אומרים ומה קורה, ישראלים עונים באנגלית. זה קורה לכולם. אז זה מאוד מאוד, בעברית אנחנו אומרים מתסכל, frustrating, מאוד מאוד מתסכל, כי אתם צריכים לדבר עברית, אתם צריכים, כי אתם רוצים לתרגל, אבל אי אפשר, כי ישראלים עונים באנגלית. אז היום אנחנו נדבר על למה זה קורה, למה ישראלים עונים באנגלית, ואם אנחנו נבין למה, אז קודם כל אנחנו נדע שזה לא אשמתנו, it's not our fault, זה לא אשמתנו, וגם אנחנו נבין שזה לא כל כך נורא, וגם נדע איך לתקן את זה. אוקיי? אז לפני שאנחנו מדברים על למה זה קורה, אני רוצה לספר סיפור שקרה לי לפני בערך שנתיים. אז גם אני, לפני שאני נהייתי מורה לעברית, גם אני הייתי עונה לאנשים באנגלית. סורי. אני מקווה שאתם לא תשנאו, you won't hate, שאתם לא תשנאו אותי, אבל כן, גם אני הייתי עונה באנגלית. אבל אחרי שנהייתי מורה לעברית, אני למדתי שזה מאוד מאוד חשוב, וצריך תמיד לענות בעברית. אבל יום אחד, לפני בערך שנתיים, אני הייתי בבנק. והיה איש ממש ממש נבח, ממש מסכן, והוא ניסה לשים את הכרטיס שלו במכונה, in the machine, אני לא יודעת, זה היה בבנק, והוא ניסה לעשות משהו עם המכונה, וזה לא עבד, והוא ניסה וניסה, והוא נהיה מאוד מאוד מתוסכל, frustrated, והוא לא הצליח. ואז הוא הסתכל והוא אמר, מישהו, עזרה, משהו בסדר, הוא היה אמריקאי, הוא היה בערך בן 60. ואני באתי ואני אמרתי, רציתי להגיד, כן, אני יכולה לעזור, אבל אני יודעת שאני צריכה לדבר בעברית, אבל הבן אדם היה כל כך מבולבל וכל כך מסכן, לא ידעתי מה לעשות, אז אמרתי באנגלית, אמרתי, Do you want me to answer in Hebrew? אתה רוצה שאני אענה בעברית? והוא ממש אמר, No, what's happening with the machine? הוא כל כך שמח שאני דיברתי באנגלית, שהוא פשוט לא הבין את השאלה. וזה היה אובר קורקטיות בגלל שאני מורה לעברית. אבל למה? למה אני בכלל מדברת באנגלית עם אנשים? אז פה אנחנו צריכים קצת להבין את המייקאפ התרבותי, את התרבות, culture בישראל. ישראל זאת מדינה של עלייה. עלייה זה immigration, זו מילה מאוד יפה. בתנ"ך כתוב אנחנו עולים לרגל, we're coming up to see the temple, אנחנו עולים, והיום בעברית מודרנית, ככה אומרים אנשים שבאים לישראל, אתם מכירים את זה כנראה, הם עושים עלייה, they're going up. וגם פעם, היום זה כבר אין כל כך הרבה סטיגמה, אבל פעם בישראל, לישראלים, לציונים, היה הרבה מאוד סטיגמה על אנשים עוזבים והולכים מישראל לעשות רילוקיישן, לגור במקום אחר, ואנחנו היינו, לא אני, אבל ככה היו קוראים להם יורדים, בסדר? They're going down, בסדר? אז ישראל זאת מדינה של עלייה, בסדר? אז אנחנו, הישראלים, אנחנו מאוד מאוד רגילים לעולים. ואני רוצה להביא לדוגמה אותי, בסדר? שני ההורים שלי עולים, אוקיי? אז אני גדלתי בבית עם הרבה מאוד אנגלית וגם הרבה מאוד עברית. ואני למדתי מהר מאוד לדבר באנגלית עם מי שצריך, אוקיי? כל הזמן לידי היו אנשים שלא ידעו טוב עברית,
ואני הייתי צריכה להתאים את עצמי. אז מהר מאוד, אפילו כילדה קטנה, את לומדת לעשות code switching. את לומדת כל הזמן להחליף עם עברית ועם אנגלית, עם עברית ועם אנגלית, כל הזמן. וזה מאוד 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 טבעי, כי את גדלה עם עברית ועם אנגלית. אצלי זה ככה, וככה זה אצל הרבה מאוד אנשים. יש לנו הרבה מאוד ילדים שהם כמו אני, שהם דור שני לעלייה, בסדר? דור שני, second generation, בסדר? שההורים שלנו הם עולים, הם immigrants, ואנחנו מאוד רגילים לנסות לעזור לאנשים. אבל גם אם ההורים שלי לא ממש עלו, יש ישראלים שגם ההורים שלהם נולדו בישראל, אנחנו כל כך רגילים לעולים, בסדר? גם בשנות ה-90 היו הרבה מאוד עולים שבאו מברית המועצות, the ESSR, מרוסיה, וגם עכשיו עם המלחמה באוקראינה באו הרבה מאוד עולים, וכל הזמן באים אנשים, ובשבילנו הישראלים זה מאוד טבעי ומאוד נורמלי לנסות מיד לעזור, כי להיות עולה חדש זה לא קל, to be an immigrant זה לא קל, וזה מאוד טבעי לנסות לעזור ולנסות לדבר באנגלית כדי שהשיחה תהיה יותר זורמת, flowing, בסדר? אני מדברת על עצמי, אבל אני מכירה את זה גם מחברים שלי ומאנשים אחרים. כשאנחנו הולכים ברחוב ומישהו שואל איפה האוטובוס, אנחנו לא חושבים הוא רוצה ללמוד עברית. אנחנו מנסים להסביר איפה האוטובוס, והדבר הכי טבעי והכי נורמלי זה להסביר באנגלית, כי זה יהיה יותר קל, בסדר? זה יהיה יותר מהר. ומנסים לעשות את זה. אבל, אז יש פה איזה התנגשות בעברית זה collision, בסדר? יש פה איזה התנגשות. אתה בא עם הציפיות, ה-expectations שלך, שאתה רוצה ללמוד עברית, ואתה מנסה, ובשבילך יש ביטוי בעברית, אנחנו אומרים, זה כמו סתירה לפרצוף. סתירה זה a slap, בסדר? slap in the face, זה כמו סתירה לפרצוף, אוקיי? אתה לומד כל כך הרבה, אתה חושב שאתה נשמע בסדר, נשמע כמו ישראלי, ופתאום עונים באנגלית. אבל בשביל הישראלי הוא לא חושב על זה. הוא חושב, יש פה מישהו שצריך עזרה, לדבר באנגלית זה כל כך יותר טוב, זה כל כך יותר יעיל, efficient, למה שאני פתאום אדבר בעברית לאט? אז יש פה ממש התנגשות של ציפיות, collision of expectations, בסדר? התנגשות של ציפיות. עכשיו, אני יודעת שהרבה אנשים עולים, כשהם מדברים איתם באנגלית, הם חושבים שישראלים רוצים להראות את האנגלית שלהם. הם רוצים להראות, אני יודע אנגלית. אני לא חושבת שזאת הסיטואציה. אני לא חושבת. אולי, אני לא יודעת, יש כל מיני אנשים וכל מיני מוטיבציות. אני לא חושבת שזאת הסיטואציה. יש גם אנשים, וזה מאוד מאוד טבעי, בסדר? זה מאוד natural, מאוד טבעי לחשוב, שהם חושבים, לישראלים אין סבלנות. ואני חושבת, אני רוצה להגיד על זה משהו אחד, שזה קצת נכון, אבל זה לא לגמרי נכון. ישראלים מאוד מאוד אוהבים שאנשים לומדים עברית. אני מכירה את זה מחברות שלי שלמדו עברית, והן הולכות לשוק, והאנשים אומרים, וואו, איזה מילים את יודעת, מה? והם כל כך שמחים. יש לנו משהו פה, סבתא שלי, היא הייתה בלוס אנג'לס, כפרה עליה, היא הייתה אומרת, misery seeks company, בגלל שכל כך קשה בישראל, אנחנו כל כך שמחים שבאים. אבל זה באמת, זה קצת מצחיק, אבל זה באמת משהו מאוד עמוק בהיסטוריה היהודית.
אנחנו מאוד מאוד מתרגשים, we're very moved, מתי שבאים אנשים ורוצים להיות חלק, בסדר? גם אם אנשים מתגיירים, people convert, מתגיירים, זה משהו מאוד מאוד ישן בהיסטוריה, כשמישהו, אולי אתם מכירים, כשמישהו מספר שהוא התגייר, he converted to Judaism, כשמישהו מספר שהוא התגייר, כל האנשים אומרים, וואו, איזה יופי, הם ממש מתרגשים, they get chills, והם ממש מתרגשים, they're moved. אז זה משהו שיהודים מאוד תמיד בשוק, וכל כך שמחים, וואו, אתם רוצים להיות יהודים? וגם ישראלים הם ככה אומרים, וואו, אתם עזבתם את קנדה? אתם עזבתם את ניו יורק ובאתם לגור בישראל? וואו, אוקיי? אז שתדעו שישראלים מאוד מאוד שמחים שאתם מנסים לדבר עברית. בדרך כלל הייתי אומרת 95% מהפעמים הם פשוט מנסים לעזור, אוקיי? זאת הסיטואציה. אז קודם כל, לפני הכל, אם זה קורה, לא לחשוב מיד, אין לו סבלנות, אוקיי? לא לחשוב מיד, אוף, אני מדבר לא טוב. זה המחשבות, בדרך כלל המחשבות האוטומטיות, זה לחשוב שאני לא מדברת טוב ושהאדם השני אין לו סבלנות. אל תחשבו את זה. תחשבו, הוא מנסה לעזור, אוקיי? אז עכשיו שאנחנו יודעים את זה, מה עושים, אוקיי? זה מאוד מאוד פשוט, מאוד פשוט. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להכין משפט, בסדר? To prepare a sentence. להכין משפט. אפשר משפט מאוד פשוט, שמסביר שאתם רוצים לדבר עברית. הם לא יודעים, הם לא חושבים. אני רוצה להגיד משהו אחרון, שהרבה ישראלים לא למדו שפה, בסדר? הם לא גרו בארץ אחרת. הם לומדים אנגלית בבית ספר, והם לומדים קצת מהטלוויזיה ומסרטים, אז הם לא מכירים את זה, שאתה צריך לדבר ולדבר ולדבר. אז זה לא עובר להם בראש. It doesn't cross their mind. זה לא עובר להם בראש, בסדר? אז מה אתם צריכים להגיד? פשוט להגיד, אוקיי? אז הנה משפט שאני רוצה להציע, to offer, בסדר? אני רוצה להציע. אם זה קורה ואתם מדברים בעברית ומישהו עונה באנגלית, אתם אומרים, אפשר בבקשה לדבר עברית, אוקיי? זהו. או אפשר לומר, אני ממש רוצה לדבר עברית. אני לומדת עברית, אוקיי? זה אם אתה אישה, אם אתה גבר, אני ממש רוצה לדבר עברית. אני לומד עברית, אוקיי? צריך להגיד את המילים, אני לומד עברית. ואז האנשים פתאום עושים סוויץ' והם אומרים, כי אנשים רוצים לעזור בסוף, הם רוצים לעזור בישראל, מאוד מאוד אוהבים לעזור לאנשים זרים, to strangers, מאוד. כל אחד חושב שהוא יכול להציל להציל את השני. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה סוויץ' במוח ולהסביר, אתה יכול לעזור לי אם אתה תדבר עברית. אוקיי? אז אני רוצה שאתם תכינו משפט, והמשפט הכי טוב זה, אני רוצה לדבר עברית, אני לומדת עברית, אוקיי? ואז אפשר גם לבקש, אפשר בבקשה לדבר עברית, ואני רוצה שתנסו, ואני בטוחה שהרבה אנשים ידברו בעברית, ואולי אחד או שתיים יגיד, אין לי זמן או משהו כזה, אני לא חושבת שזה יקרה. ויום אחד, אחרי שאתם תלמדו הרבה מאוד עברית, יום אחד, וזה קורה לתלמידות שלי, וזה השלב הכי כיף, שבאים לישראל ומדברים עברית, ופתאום ישראלים עונים בעברית. וואו, זה ממש ממש כיף. מה, הם לא יודעים שאתה אמריקאי? הם לא יודעים שאתה מברזיל? הם יודעים, הם שומעים. אבל הם עכשיו מבינים שלא
צריך לעזור, אוקיי? אז יום אחד פתאום זה יורד, וזה ממש כיף, ואז אתם יודעים שממש ממש הגעתם. אבל עד שזה קורה, תזכרו שזה בסך הכל, bottom line, בסך הכל זה סימן לזה שאנשים רוצים לעזור ורוצים לעשות דברים ביעילות, in efficiency, וכל מה שאתם צריכים לעשות זה לתת סיגנל קטן ולהסביר שהעזרה שאתם באמת רוצים זה לדבר עברית. בהצלחה לכולם, אני בטוחה שזה יעבוד, המון הצלחה ובשורות טובות לכולם.